אפשר את הקליקה? כן. אני ממש מטושטש כאילו מהפחמן הדו-חמצני. וואו, אני בהזיות. זה כאילו לקדימה, נכון? אוקיי, אז, אני אורי, ואני רוצה לספר לכם על פרויקט שאני עשיתי לפני שנתיים. מדובר בקליפ ללהקה אינגה דינגו, להקה פסיכדלית מטורפת שפעלה בארץ בשנת 2010 ואילך. הקליפ הוא סרט קצר, מאוד שאפתני, בטכניקות מרובות, שילוב של אנימציה, וידאו עם שחקן, בובות, הכל ביחד כזה במין סלט אקספרימנטלי. ואני קיבלתי עליו בדיוק 0 שקלים. היה מדהים. כנראה קצת פחות מ0 שקלים, כי היו לי הוצאות הפקה. ועבדתי עליו שנתיים. איך זה קרה? אני אספר לכם, זה בגלל שזה לא היה ממש עבודה, זה היה קורס. זה היה קורס מאוד משמעותי ומאוד יקר, שקוראים לו איך לא לעשות קליפים. אני למדתי המון מהקורס הזה, אני אתן לכם את הסילבוס המקוצר. ככה, הסיפור של הקליפ הזה התחיל כשאני עבדתי עם אלי מרגוליס, שישב פה בקהל, על סרט הגמר שלי, גולם גולם. גולם גולם. צחוקים. גולם גולם הוא מחזמר. היה לנו ברור שמוזיקה תהיה חלק מהותי מאוד לסרט, ורצינו מוזיקאי ממש ספציפי שיבין אותנו וייתן רובד נוסף משמעותי לחוויה של הסרט. וכשחשבנו על מוזיקאים שאנחנו רוצים לעבוד איתם, הגענו לדורון בוטניק, הסולן של להקת אינגה דינגו, שלה עשיתי את הקליפ. דורון הוא סוג של פרנק זאפה ישראלי, הוא גאון משוגע כזה. אני חושב שהוא הוציא משהו כמו 60 דיסקים עד עכשיו, משהו כזה, במגוון סגנונות, כולם מאתגרים כאלה, מאוד שווה לכם לשמוע. יש עליו גם דוקומנטרי ביוטיוב שהוא שונא, כדאי לראות אותו. ואני פניתי עליו קצת בחשש, כי קצת באתי מנקודת הערצה כזאת, ואני הצעתי לו מתוך 2 מחשבות, מתוך מחשבה אחת שאני מאוד רוצה קשר איתו בעתיד, אני רוצה לעבוד איתו, וגם שאני סטודנט אמרתי לו, בוא נעשה בארטר. מה אתה אומר? שאתה תעשה לנו מוזיקה לסרט, ואחרי שאני אסיים את הלימודים, אני אעשה לך קליפ. זאת הייתה הטעות הראשונה. בארטר באנימציה זה בדרך כלל דבר שעדיף לא לעשות. לא משנה מה הדבר שמציעים לכם. בדרך כלל אנימציה, פשוט כי זה כל כך הרבה עבודה, זה יותר עבודה ממה שמציעים לכם. דורון היה מדהים, הוא עבד איתנו שנה במסירות עצומה, הוא לא רק הלחין את הסרט שלנו, הוא גם דובב את הדמות הראשית, ועשה את המיקס, ועם כל זה, עדיין זה לא מתקזז ללעשות קליפ, בטח לא הקליפ שאני עשיתי לו. אבל בסדר, זה היה המצב, אני הייתי שמח, יהיה לי כזה פרויקט לאחרי הלימודים, ועם זה אנחנו רצנו. קצת אחרי שהלימודים נגמרו, התחלנו לעבוד על הפרויקט עם צוות של חברים, שרצו גם לעשות את הפאשן פרויקט המצחיק והמוזר הזה, ואנחנו כאילו התחלנו לחשוב על הדמות הראשית, שהיא מתבודד, מגעיל בשם יהורן, שחי מעל עיר של עכברים, שחיים אצלו במרתף, מתחת לדירה הנוראית שלו, והוא האלוהים שלהם. ממש כזה הצבנו את הדמות, לקחנו השראה, דווקא זה היה הערה של דורון, שהוא מאוד מזכיר את הרואץ' קואץ' מה-Part of Girls, שיש לו קטע עם ג'וקי. הצבנו את הדמות, הצבנו חליפה, וחשבנו על איך אנחנו הופכים את השיר הזה לסרט. טעות שנייה. זה לא תמיד רעיון טוב לעשות סרט בקליפ. קליפ לא חייב להיות סרט. יש לזה כמה סיבות. הסיבה הראשונה היא שכשמפתחים סרט, רק זמן המחשבה שמקדישים לבניית מסע הגיבור, פלונטר, התרה וכן הלאה, כל הדברים שלומדים אותנו בלימודי קולנוע, וזה מה שלמדנו בבצלאל הרי, זה דבר שלוקח המון זמן. חצי שנה של אנימטיקים וסטורי בורדים, עד שבסוף הראינו לאנשים דבר והם הבינו מה קורה שם. זה תהליך מאוד ארוך ומייגע, וכמובן שהוא מוצדק אם רוצים לעשות סרט. לא בהכרח אם רוצים לעשות קליפ. סיבה שנייה, שכשעושים סרט מהסוג הזה, אז בדרך כלל האנימציה של כל השעות תהיה ייחודית לגמרי, בלתי ניתנת למחזור, בלתי ניתנת לעשות לה לופ, וכל הדברים שאפשר להשתמש בהם בארגז הכלים של אנימטור שצריך לסיים עבודה, מאוד קשה להשתמש בהם. אז אפילו שהרבה מהקליפים שאנחנו הכי אוהבים הם בעצם סרטים קצרים, זה לא תמיד חובה. למעשה, מה שאני גיליתי, וזה דבר שאני רוצה שתדעו גם, בדרך כלל
כדי שנרגיש בקליפ או כל דבר אחר שיש לו סיפור, הוא לא צריך תסריט מהסוג הזה, מסע גיבור, קונפליקט מטרה וכו'. כמו שאנשים מתוכנתים לראות בכל דבר אקראי פרצופים, זה חלק מהתכנות שלנו כבני אדם, כך אנחנו גם רואים כמעט בכל דבר סיפור. צריך מעט מאוד כדי לגרום לאנשים שיש שם סיפור. בגדול, כל מה שצריך זה דימוי שמגיע מנקודה א' לנקודה ב', דימוי שעובר התפתחות. נניח שאני עושה קליפ, בהתחלה יש שם אגרוף קמוץ, בסוף הקליפ האגרוף פתוח ויש בו פרח. זה סיפור, זה דימוי שעובד, ואנשים מקבלים ממנו משהו. וזה הרבה פחות מסובך מלעשות תסריט. הלאה. זה הלוק שהגענו אליו, אחרי פיתוח עם עמית אשכנזי, וזה נראה לנו ממש מגניב. זה אמרנו, אוקיי, יש פה קלאסית, יש פה קאט-אוט, והרקע בקולאז', זה נראה קרטוני, זה נראה כיף, בואו נעשה את זה. פאוס, אמרתי, רגע, שנייה. אני כבר שם את כל התשוקה היצירתית שלי על הדבר הזה, אני לא מקבל על זה כסף, וברור לוקח הרבה זמן. מה אם אני אבדוק על זה קצת דברים? אני תמיד הייתי מאוד סקרן מהשילוב בין בובנאות לאנימציה, ואני חושב שהקליפ הזה יהיה ממש המקום הנכון לבדוק את התהיות האמנותיות האלה. למה אתם צוחקים? כי זאת הייתה הטעות השלישית? אתם צודקים, זאת באמת הייתה הטעות השלישית. אוקיי. למה זאת הייתה טעות? זה לא מובן מאליו. כשיש קליפ שגם ככה הוא כל כך מורכב, אז לבדוק עליו מספר תהיות יצירתיות, בפרט על משהו שהוא כל כך מסובך, כמו שילוב של בובנאות ואנימציה, זה עול שאין לו סוף. זה מה שהפך את הקליפ הזה לבור זמן בלתי נגמר, כי בזמן שאני הבנתי דברים, הייתי צריך כל הזמן לעדכן את החזון מחדש ומחדש ומחדש, ולשנות את זה עד שזה הגיע לתוצאה הסופית. איך משלבים בובות עם אנימציה? תשובה דפיניטיבית. לא ככה. אני אסביר לכם למה. יש דרכים לעשות את זה, נדבר על זה אחרי זה. היו לי מסקנות אחר כך. למה לא כמו שאני עשיתי? וידאו קצר. זה אוקיי, אז יש פה בובות ויש מעליהם אנימציה קלאסית. למה זה השיטה הכי נפסדת לעשות, שילוב של בובנאות ואנימציה? כי אנחנו הולכים לחשוב על שני הפורמטים האלה. אם אתם מצלמים קליפ עם בובות, אתם עושים את הבובה, מפיקים אותה, צילמתם וידאו, יופי טופי, יש לכם את הוידאו, שימו אותו בקליפ, שימו איזה תיקון סבב אפטר וצאו לדרך. אתם עשיתם אנימציה, מגניב, אתם יכולים לשכפל אותה, להזיז אותה, לעשות כל מיני דברים, והיא לא צריכה לא ללקות גרין, לא צריך להתמודד עם כל הכשלים שיש בהתמודדות עם המרחב הפיזי של העולם, ויוצרים את זה במחשב, זה סטרילי, אפשר להתקדם הלאה. כשעשיתי את גם הבובות וגם האנימציה על אותו אובייקט, לאורך כל הקליפ, יצאתי נפסד בהפסדי הזמן של שני הדברים האלה. אל תעשו את זה, אני מתחנן. אוקיי, אז עם כל המכשולים האלה, יצאנו להרפתקה מלאת תלאות, אבל גם מאוד מלמדת ורוויית כיף. עשיתי דברים שלא התעשיתי בהם אף פעם, כל מיני פתרונות כמו איך להפוך בן אדם לבובה. השחקן אלונזו שגם נמצא פה בקהל, נתן לי לעשות בו כרצונו, תודה רבה אלונזו. אני עשיתי בפעם הראשונה איברים פרוסטטיים מלטקס, כדי לפצח את העניין של הבובה. אני עשיתי לו 2 כדורי פינג פונג, כזה חצי כדור פינג פונג על כל עין, והפה שלו, היו לו כמה פיות, שכולם היו עשויים מספוג, וישבו על מוצץ בתוך הפה שלו. בכל רגע נתון שפועלת על אלונזו המצלמה, הוא עיוור ואילם. וכנראה גם לא יכול לנשום כל כך טוב, כי יש לו אף מלטקס. אז הפכנו אותו לחסר אונים לחלוטין במהלך הצילומים, והוא קיבל את כל זה ברוח טובה. המון אנשים התגייסו לעזור לדבר הזה. אילי, שעשה איתי את הסרט גמר, בנה למשל את הרובה הזה מחתיכות של ג'אנק כשהוא מצא ברחוב. התיק שלי, הוא פשוט קרא לו את הגב וחיבר אליו סופר סוקרים, כזה צינור של מזגנים. וכשעבדנו על זה וצבענו את זה עם ספרי, איפשהו אצלו בשכונה בפלורנטין, אז הוא אמר לי משהו כאילו משמעותי. הוא אמר, תסתכל איך אנשים מסתכלים עלינו ברחוב. הם חושבים לעצמם, מה הטמפלים האלה עושים? למה הם צובעים צעצועים באמצע היום ברחוב? הם לא צריכים לסבול עכשיו בעבודה? למה כיף להם? מה הם עושים? והוא צודק, יש בזה משהו. יש איזשהו קסם בלהביא אנשים אליך עם הקריאה של הרפתקה יצירתית, וזהו. זה קסם אפל. זה לא קסם טוב כל כך, לא כדאי להשתמש בו, אבל זה כן קסם. ובאמת, המון אנשים התגייסו לדבר הזה ואפשרו לו לקרות בצורה
פשוט לא הייתה יכולה לקרות בשום צורה אחרת. והשותף שלי, אבי, שהיה לו חדר כל כך מגעיל, והוא נתן לנו להפוך אותו לטיפה יותר מגעיל במשך סופש אחד, כדי שנשמע, שמנו שם עוד איזה בנק שבור אחד, עוד איזה קרטון פיצה אחד, זה היה כאילו מוכן לצילומים. אלונזו, שבאותו זמן למד בבצלאל, הגניב אותנו להשתמש בחדר הכחול של בצלאל, בהמתלה שאנחנו עוזרים לא בפרויקט. דפנה אנגלנדר, שעשתה בשנה ב' עם טל קנטור סרטון לארומה, נתנה לנו סט שלם של עיר, שאחר כך נכנס לעיר העכברים שנמצאת במרתף. המון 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 אנשים באו ותמכו. אני רוצה לציין שנייה את הקולקטיב שלי, קולקטיב טו, שברגע נתון, כמה רגעים נתונים, היו ימים מרוכזים של עבודה, שבהם כל אחד מהם ניקה ירוק, צילם, עשה ארט, עשה אנימציה, קימפז, פשוט כמות אינסופית של תמיכה ואהבה וחום אנושי, שבלעדיהם הדבר הזה לא היה קורה. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכל מי שעזר לי, חלק נמצאים כאן היום. אז אלה המסקנות של הקורס, אני מקווה שהוא היה חינוכי ומלמד. ובאמת כאילו, בסדר, היה שם הרבה טעויות, למדנו, אוקיי, זה לא נורא. אני אגיד שבסופו של דבר כן זה היה משמעותי וגם כיף ביחד עם הסבל. אני אוהב את התוצאה שיצאה בסופו של דבר. הרגשות המעורבים קצת נעלמו וזה היה כזה, אוקיי, סבבה, יצא קליפטי טוב, אני חושב שהוא יצא לא רע. ולא לשכוח שהוא יצר קשר אנושי ומקצועי חשוב, כשדורון בוטניק, הסולן שלי גדינגו, נתן לי את העבודה הראשונה שלי בזמן הקורונה, בדיוק כשהתחלתי לשקול לפרנסתי, לצייר פורנו פריז. אז תודה לו על זה, וגם כאילו זה אירוני קצת מתחשב בזה שהקליפ נגמר באורגיית עכברים ענקית. אני יודע שאני עברתי את 10 דקות שלי, אבל זה סבבה שאני אראה עוד כזה קליפ קטן. אני אחרון. זה הסוף של הקליפ, שבו הגיבור יהורן מוצא באלוהות שלו את האהבה שהוא לא מקבל בשום מקום אחר. תודה רבה, אתם מזמנים לי, הרצאת הילדים שלי. ההרצאה שלי לילדים, בחמישי, שישי, בשבת, בבוקר. פיס ולילה טוב.